ערב טוב, יום שלישי, 21:00. למרות כל הטירוף, למרות כל התקופה הקשה, למרות אני קוראת לזה תחושת המתח הפנימי שכל הזמן אוחזת בנו, בין לראות מי יגיע, מי יישאר, האם הילדים יהיו בסדר. אתם יודעים, כולנו פה, כל המדינה, אוספת את כל הכוחות, נצמדת לטלוויזיות, ואני גאה בכם שאתם לוקחים לכם איזושהי שעה ומנסים יחד איתנו לשמור על שפיות, אני קוראת לזה. כי השעה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, היא שעה שבה אנחנו מדברים על הפרעת קשב. בשעה הזאת אנחנו חוזרים ומבינים כמה קשה להיות עם הפרעת קשב בתקופה כל כך משברית שכזאת. ומצד שני, היום החלטנו להביא את דוקטור אילן טל המדהים, המדהים, מדהים, מדהים, שבא ואמר, רגע, אני רוצה לעשות משהו אחר. אני רוצה לבוא ולדבר קצת על איך משתמשים בכוחות של הפרעת קשב בזמן כל כך קשה. קצת אספר לכם מה קרה איתנו בשבועות האחרונים. אז יצאנו לקמפיין מטורף לחלוקה של מושי, הכרית המהממת הזאת, שכרית הרגיעה, מפוגגת החרדות, שאפשר לשחק איתה, ואפשר למוש אותה, ולאחר מכן אפשר גם לשים אותה במיקרוגל. ובזכות הרבה מאוד אנשים טובים, אנחנו הצלחנו כבר להגיע ל-3,000 מושים לחלוקה, וכבר מחולקים, הם מהצפון ועד הדרום. אז אם אתם מוכנים גם לתרום, וכל סכום קטן יעזור, אז אני בשמחה. מי שמלווה אותנו היום מבחינה טכנית היא הדר שלנו, המלגאית של העמותה, ובאמצעותה תקבלו את כל ההודעות בצ'אט שלנו, כל הכישורים לכל מה שאתם יכולים ליהנות ממנו במסגרת העמותה שלנו. יתרה מזאת, אז מעבר למושי שאנחנו ככה מכינים אותו, מי שתופרות אותו אלו נשים שנמצאות בעמותה שנקראת הופכות את היוצרות, שזו עמותה שמוציאה נשים ממעגל הזנות לשוק התעסוקה, ואנחנו באמצעות התפירה, הן תופרות לנו את המושי, ובאמצעות התפירה הזאת הן מקבלות שכר, כך שהן יוכלו לרכוש עבור הילדים שלהם ועבורם את תלושי המזון שהם יוכלו ליהנות מהם. חוץ מזה, העמותה ממשיכה ומקדמת את כל הפרויקטים. אנחנו ממשיכים ללוות אתכם כל יום עם שני פוסטים, יום שישי פוסט ויום שבת פוסט, כדי לתת לכם כוחות, כדי שתדעו שאנחנו כאן. ומוקד התמיכה שלנו כמובן פתוח בשירותכם. אנא, צרו קשר לאינפו סטרודל קשב, או לצרו קשר בעמוד הפייסבוק של העמותה. כל דבר שיש לכם, כל שאלה שיש לכם, כל דבר שאתם חשבתם שאולי אתם רוצים להתמודד, יכולים להתמודד, אז אתם מוזמנים לפנות אליהם. אני מעבירה את השרביט לדוקטור אילן טל, תודה רבה, המדהים שהסכים תודה לבוא רבה, תודה רבה. ולהיות איתנו. גם בהזדמנות לדבר בפניכם, וכשחשבנו איריס ואני מה לעשות היום, ובטח כבר שמעתם על חוסן, ואיך יוצרים חוסן, יותר חשבנו על ליהנות מהווריאנט האנושי הזה, שנקרא הפרעת קשב. כמו שלאחוז מסוים באוכלוסייה יש עיניים כחולות או ירוקות או חומות או שחורות או בטבר, לאחוז באוכלוסייה יש את התכונה הזאת שנכון להיום קוראים לה הפרעת קשב, והיא אכן תכונה מאוד מיוחדת. רגע, רגע, אילן, אילן, סליחה. אילן, אילן, סליחה, רגע, רגע. אני רק רוצה לומר שהמפגש מוקלט, ולכן, והוא יהיה ביוטיוב בעמותה, אתם לא תקבלו מצגות, אז אל תבקשו מצגת. זה המפגש יהיה מוקלט ו... יוכלו לצפות בו שוב ושוב ביוטיוב העמותה. אז כל מי שלא רוצה שפניו יהיו ברחבי הרשת, ב-WW הגדול, אז נא לקבות את המצלמות. אתם תהיו מושתקים לאורך כל המפגש, ואם במקרה מישהו מכם ייפתח לו, אז תקבו. בתום המפגש, כל שאלה שיש לכם, תכתבו בצ'אט ואנחנו... נפתח את הצ'אט, נפתח את המיקרופונים, ותוכלו לשאול את כל השאלות שבעולם. סליחה שקטעתי. אין בעיה, הכל בסדר. גם אני יכול לכבות את המצלמה? זה הבדיחה, לא. אני לא אכבה את המצלמה.
אז בואו שנייה, אתם יורדים את המונח הפרעת קשב, אני לא אוהב אותו, מכיוון שזה בעצם, זה נועד לתאר איזושהי תכונה שמתחילה או קיימת בעצם פלוס מינוס מימים ימימה אצלנו בגוף או במוח, ונכון להיום או בתנאים מסוימים היא הפרעה, אבל אותה תכונה בתנאים מסוימים יכולה להיות גם יתרון, או משהו שיכול לשחק לטובתנו. אז בואו ניקח את המצב הנוכחי כדוגמה למשהו שבאמצעותו נבחן מתי האלמנטים של הפרעת הקשב הם יתרון ומתי הם חיסרון, או יותר נכון, איך כל אלמנט מהפרעת הקשב יכול להיות גם כזה וגם כזה. בואו נדבר לרגע למשל על מה שקורה עם החטופים, שכולם צמודים למסך, כמה חטופים חזרו ואיזה חטופים חזרו, ולתוך זה נכניס לרגע את התכונה של מוסכות. מוסכות זה בעצם אומר, כמו שאתם יודעים, זה שמוח של אדם עם הפרעת קשב נוח יותר לעבור מדבר אחד לדבר אחר, בין אם מחשבה אחת למחשבה אחרת, בין אם מחשבה לקול, בין אם קול לטעם, בין אם טעם לשיח, וכך המוח עושה את זה יחסית במהירות גבוהה. לעומת מי שיש לו או אין לו את הווריאנט הזה של הפרעת קשב, התזוזה מדבר לדבר יותר איטית. אבל אם אני מוסך בקלות, אני הרי יכול לצרוך הרבה יותר חדשות בעת ובעונה אחת, כי בעצם אני אראה מה קורה בערוץ 12, אז אני אקפוץ שנייה לוויינט, אקפוץ שנייה לוואלה, אקפוץ שנייה לכאן ואחרי זה ל-13 ואחרי זה אני אחזור ל-12, ואם יש לי הפרעת קשב טובה, אני הבנתי מה קרה בכל הערוצים ובכל ערוצי התקשורת. זה למשל איך המוסכות יכולה להיות לרעתנו, כי אם אנחנו צורכים הרבה מהמידע התקשורתי, ובואו לא נחשוב פעמיים ונהיה ברורים, צריכת המידע התקשורתי הזה היא לרוב אינה בריאה, ובמקרים מסוימים אפילו מסוכנת, אז פה מוסכות באה לרעתנו. מתי מוסכות יכולה לבוא לטובתנו? מה קורה במוסכות? במוסכות אני קופץ מדבר אחד לשני, לשלישי, לרביעי. הרבה פעמים הקפיצות הראשונות הן אולי עוד קונקרטיות למה קורה מסביבי, אבל הקפיצות הבאות הן כבר בדמיון. כמו שהיינו קטנים, יכולנו לשבת בכיתה, המורה אמרה משהו, זה הזכיר לנו משהו אחר, זה הזכיר משהו אחר, זה הזכיר משהו אחר, ואנחנו בכלל בדמיון שלנו, המורה פה מדברת על משהו, ואנחנו במקום אחרים. אבל זה בדיוק מה שיכול להיות עכשיו טוב עבורנו. הטלוויזיה דלוקה או קורה משהו במדינה, ואנחנו יכולים להפליג בדמיון לאזורים אחרים. זאת אומרת שהמוסכות שהיא תכונה שיכולה במצבים האלה גם להפוך אותנו לצמודים למידע מבלי להפסיק לצרוך אותו, יכולה גם לשמש אותנו להפלגה בדמיון. אבל כדי שזה יעשה, אנחנו צריכים לבחור את זה. כלומר, אנחנו צריכים לבחור להפליג בדמיון בכוונה, כדי לא להישאר כל הזמן בתוך... אין לי מילה לתאר את המצב הנוראי שאנחנו נמצאים בו, תוך הגועל שאנחנו נמצאים. התנאי שנוסף לזה שנוכל להשתמש בזה, הוא שלא נאשים את עצמנו. כי הרבה פעמים כשאנחנו היינו מרוכזים במשהו והיינו מוסכים ממנו, היינו מאשימים את עצמנו, אוי אתה לא מרוכז, אוי אתה לא בסדר, לאן הלכת? עכשיו זו הזדמנות משמעותית בעיניי להגיד, או, דווקא אני רוצה ללכת. לא כל הזמן, אבל חלק מהזמן אני רוצה ללכת.
קראתי כתבה על מקום נורא יפה, ואיך הייתי הולך אליו, ומה הייתי עושה איתו, ומה יש שם נערות, בנערות אני אוהב לעשות קייקים, לא משנה, העיקר להפליג. אני ממש הייתי מבקש מכם, אם אפשר, לקחת דקות הפלגה. נניח, כל פעם שהשעון מראה לכם שעה עגולה, אתם מסתכלים בשעה. במקרה יצא שעה עגולה, קחו לכם 10 שניות, 20 שניות, דקה, 2 דקות להפלגה, ממש בדמיון, רחוק, וכמה שיותר רחוק יותר טוב, ובהזדמנות זו להודות להפרעת הקשב, שמאפשרת לנו לעשות את זה מאוד רחוק, אבל תלכו איתה. זאת אומרת, אתם נהנים, אתם מזכירים במשהו, זה משהו מזכיר לכם משהו אחר, מזכיר משהו אחר, לכו איתו. יופי. זה כאילו לפתוח אנציקלופדיה בעמוד 3, ומשם לעמוד 4, משם לעמוד 7, משם אתם שוקעים בתוך האנציקלופדיה הזאת. הנושא הזה של קבלת התכונה כמו שהיא, והיעדר האשמה, סליחה, אחד מהדברים המשמעותיים בטראומה, וקרתה לנו טראומה לאומית, זה אשמה. אנחנו תמיד מוצפים באשמה. זאת אומרת, הצלנו אנשים, לא הצלנו מספיק. ברחנו משם, לא ברחנו מספיק מהר. הרגנו, לא הרגנו מספיק. נכנסנו לממד, לא מספיק בזמן. הרגלנו את הילדים, לא מספיק טוב. זה לא משנה מה שאנחנו עושים, אנחנו נשארים עם איזשהו משהו של אשמה, זה מאוד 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 שכיח. ולכן הדבר הראשון והכי חשוב, הכי חשוב הוא הורדת אשמה. גם אם זה לא מצליח לכם, או גם אם אתם חווים תכונות של הפרעת קשב שמפריעות לכם, אתם אמורים להגיד כך, זה אמור להיות. כך זה אמור להיות. זאת אומרת, אם בימים הרגילים אני אגיד לכם להריד אשמה לגבי מי שאתם, טוב, מה יש לכם לעשות? זה מי שאתם. הפרעת קשב זה מי שאתם, או מי שאני, או מה יש לעשות? מה? מישהו מתכונן על הגובה שלו? אוקיי, אני 1.60 מטר, 1.80 מטר, 1.90 מטר, מה אני יכול לעשות? ככה יצא. אז לחזור על המנטרה הזאת, ככה יצא. ברור שהייתי רוצה להיות קושי ג'בר, 2.40 מטר, שחקן כדורסל ב-NBA ומרוויח מיליונים. לא, לא קושי, לא ג'בר, לא, ושחקן כדורסל בכלל למדבר. אז זה מוסחות. היפראקטיביות, לא לכולם יש היפראקטיביות, ודווקא אם יש, אפשר להשתמש בה. בוא נראה את הדברים הפחות טובים של היפראקטיביות, בעת הזאת, או שפחות, למשל, להשתובב בסלון באי שקט, עכשיו, יטריף את הילדים, יטריף את האישה, ולא בהכרח יטריף אותנו, אבל... ואיפה היפראקטיביות יכולה למצוא אותנו עכשיו במקום יותר טוב? קודם כל, בפעילות גופנית. גבירותיי ורבותיי, יש לכם את ההזדמנות לנצל תכונה אינהרנטית בתוכם, תכונה מוטבעת בתוכם, בתוככם, לטובת משהו שהוא טוב גם לגוף וגם לנשמה. כל אדם, זה בדרך כלל פעילות מרגיעה, שאתה אומר, התאמנות, אתה יותר רגוע, זה עושה את זה לכל אדם, בוודאי לאדם עם הפרעת קשב, אבל אני מסתכן בלומר משהו שהוא לא פופולרי, אבל אני אגיד אותו בכל מקרה. היפראקטיביות זה הרגשה שאין לך שקט בגוף, וכמובן שאפשר להשיג אותו גם באמצעות פעילות גופנית. יש פעילות גופנית אחרת, שעושים אנשים שהם בני זוג, הם בדרך כלל בשעות הערב, בדרך כלל במיטה, קוראים לה יחסי מין. יחסי מין היא פעילות חינמית, ברוב האינטראקציות היא חינמית, והיא זמינה לנו, היא מאוד מהנה, היא מאוד טבעית, ואם יש לי הפרעת קשב, גם הרבה פעמים אני יכול לפרוק סוג מסוים של אי שקט בתוך המיניות. ובזמנים של מתח, מיניות הרבה פעמים נדחקת לצד. אז אם יש הפרעת קשב, תהנו מזה במובן הזה שתתעקשו מעבר לספורט, להמשך קיום של יחסי מין באופן קבוע.
אפילו יותר אם זה מענה אתכם. ואני אבקש מכם את הדבר הנוסף שביקשתי גם מקודם, ובלי שיפוט, ובלי שיפוט. לגשת לבן הזוג, להגיד לו אני ב... או לגשת לבת הזוג, ולהגיד לה לא חייבים יחסי מין מלאים, לא חייבים, יש כל האפשרויות עומדות לפניכם. אני אחד מהאנשים שחושב שניווט אי שקט לכיוון מיניות, זה אחד מהפתרונות היותר טובים שיש לנו. טוב, אימפולסיביות היא גם קרקטר, יש בזה גם טוב וגם רע, ובישראל בעיקר טוב, אנחנו אוהבים אנשים אימפולסיביים בישראל. התכונה הטובה, טוב, כמובן שאנחנו אומרים דברים שלא מתאימים או מעליבים או זה, זה כמובן אחד מהדברים שאנחנו לא רוצים לעשות, אבל התכונה הטובה של אימפולסיביות היא שאנחנו לא שומרים דברים בבטן. ועכשיו זה בדיוק הזמן לא לשמור בבטן. אז הייתי כן מדבר יותר, מתעצבן יותר אם צריך, ונותן לכם עוד טיפ מה לעשות בעצם כשהרגשות הם קשים, זה אימפולסיביות, אימפולסיביות, זה הרגש שלך חזק, ואז אתה מבטא אותו, כועס, או מתאכזב, או נעלב, או רוטף, לא שזה בדרך כלל רגש שלילי. הרבה פעמים הדרך להתמודד עם זה בצורה טובה, זה כן להגיד, ואז גם לתאר את זה. למשל, לכעוס, ותוך כדי זה שאתם כועסים, גם להגיד, אני כועס עכשיו. או להתאכזב, ולמה עשית לי ומה עשית לי, ותוך כדי זה להגיד, ואני גם מרגיש מאוכזב. הרבה פעמים שקוראים לרגש בשם, זה הופך את זה שהוצאתם מהבטן משהו החוצה, למשהו שנשמע לאחר מאוד מאוד מכבד אותו. אני כועס עליך, אני באמת כועס עליך. אני ציפיתי לי משהו אחר, הייתי רוצה שזה יהיה אחרת. זה עדיין מרגיש לו יותר מכבד. אז זה הדברים היותר קלים. אני מתקדם איתכם, ברשותכם, לדברים יותר מורכבים. פה אני אעשה הפסקה שנייה לטובת, להסביר לכם את מבנה המוח. לא את זה, לא את זה, לא את זה, לא את זה, את זה. אתם רואים את הלטאה? רגע, רגע, רגע. אתם רואים את הלטאה? רואים? כן, כן. אני רוצה שנייה לספר לכם על מבנה המוח. והסיבה שאני רוצה לספר לכם על מבנה המוח זה כדי לדבר איתכם על הנושא הזה של שליטה והצורך של המוח בתחושת השליטה ועל הקושי של אדם עם הפרעת קשב בשליטה. כשאנחנו היינו זוחלים או שהמוח שלנו היה כמו המוח של הלטאה הזאת, אז בעצם המוח הזה מאוד מאוד פרימיטיבי, שם אגב יושבת החרדה, רגשות מאוד בסיסיים יושבים שם, מאוד כעס או התפרצויות או חרדה יושבים שם, ובעצם הלטאה הזאת יכולה לפחוד או להתקיף, דברים מאוד בסיסיים. זה כמו תינוק, תינוק שעוד לא התפתח אצלו המוח, הוא חושב, אז בעצם ברגע שלמשל אין לו אוכל, הוא ישר יש קריסה מנטלית, הוא בוכה, אמא מתה, סליחה, אין כלום. ככל שהתפתח חלק יותר גבוה, התפתחה הקוגניציה, זה היכולת לחשוב, ואצל הפרעות קשב, יכולת לחשוב יותר מהר אפילו. עכשיו, מה המוח הזה, מה שהוא עושה, זה בעצם חושב על כל האפשרויות הקיימות במצב הנתון. ושיש הפרעת קשב, זה אפילו יותר מהר חושב על כל האפשרויות הקיימות במצב הנתון. נניח, אמא לא באה, אני תינוק ואמא לא באה, מה האפשרויות? האפשרויות שלא נמצאת, היא שכחה, היא זה האוכל לתנור, האוכל על הגז, יש מלא אפשרויות, כולל האפשרות שהיא מתה. בדרך כלל, למוח לא אכפת אם היא מתה או לא, אכפת לו לשלוט בסיטואציה. אני אתן לכם רק את הדוגמה הזאת, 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 הזאת. למשל, נסיעה על אופנוע זה אחד מהדברים המסוכנים שהמוח שלנו עושה. כאילו, באמת, בהתנהגות האנושית, אבל אנשים לא מרגישים פחד מזה. למה?
מחזיקים בהגה, מחזיקים בהגה, אני בשליטה. יש מאחורי ילד, הוא מחזיק בי, אנחנו בשליטה. אז הוא לא מרגיש פחד. לעומת מצב של דייט, שהאדם מרגיש שהוא לא שולט, מה היא תגיד? מה היא תחשוב עליי? ואז הפחד יותר עולה. בהפרעות קשב, הרבה פעמים, ההבנה שאין לי שליטה בגוף שלי, מגיעה בגיל יותר מוקדם. הרבה פעמים אנשים למשל שמקבלים איזה מצב פיזי, הם עסוקים בהרגשה הזאת שאין להם שליטה בגוף, וזה מטריף אותם. ובן אדם עם הפרעת קשב, הרבה פעמים הרגיש את האי שקט בגיל צעיר, והבין את זה שאין, הוא רוצה לשבת בכיתה ולהיות זה, והוא לא מצליח. והבין את זה שאין לו שליטה בגיל מאוד צעיר. ההבנה הזאת שאין שליטה, היא מאוד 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 קשה לנו. ולכן, מי שיש לו הפרעת קשב, בתוך הסיטואציה הזאת, גם יכול לסבול יותר מחרדה. כי מלכתחילה הוא עסוק יותר במחשבות השליטה. אז תגידו לי, אז מה, אמרת משהו טוב, מה אתה אומר לנו עכשיו משהו רע? אדם שאין לו הפרעת קשב, ויש לו צורך בשליטה, צריך לעשות המון מאמץ כדי לשחרר שליטה ולהיות באזורים של יצירתיות. ולהמציא משהו שלא קיים. אדם עם הפרעת קשב יכול בקלות לעבור לאזורי היצירתיות, בגלל המהירות של המחשבה וחיבור של דברים לא רגילים. זה לא הפתעה שאנשים עם הפרעות קשב הם יותר יצירתיים, כי אם המחשבה קופצת לי ממשהו אחד למשהו שני, שהיא לא הייתה קופצת למישהו אחר, אני פתאום יכול לחבר משהו. אני אגיד לכם, למשל, אני יש לי הפרעת קשב מסוים, בישול, אני מבשל משהו, אז פתאום, המוח שלי קופץ לי בתבשיל אחר, אני אומר, אז אולי אני אשים את אותו תבלין. עכשיו, זה לא היה קורה אם המוח שלי לא היה רץ. יצירתיות היא דרך מצוינת להתמודד עם משבר אמון, או עם משבר, עם עיבוד של דברים מנטליים, כמו עיבוד של ביטחון, או עיבוד של כוח ההרתעה, ויצירתיות יכולה לאפשר קפיצה לאזורים שלא היו קיימים קודם. ופה הייתי קורא לכם ממש, ממש, ממש לדמיין, אתם יודעים, שבהתחלת המלחמה, אמרתי לעצמי, אין איך נעשה איזשהו פעם שלום, והרי נצטרך לעשות איזשהו שלום, איך נעשה את זה? ואז דמיינתי שאני ניקח כמה פסיכולוגים מעזה, וניקח פסיכולוגים מישראל, והפסיכולוגים מעזה יטפלו במטופלים ישראלים בזום, פסיכולוגים בישראל משהו, שזה רעיון מטורף, לא יקרה, אבל עצם היכולת להמציא כזה דבר מטורף, נתן לי לרגע סיפוק ו... תקווה שיש מה. עכשיו, לא הייתה לי הפרעת קשב, לא יכולתי לעשות את זה. הפרעת קשב היא פתח ליצירתיות, היא פתח לחשיבה מחוץ לקופסה, ובואו תנצלו את זה. בואו תיקחו לכם, קחו את הבעיות הכי גדולות, ותעשו כמה דקות של סיור מוחות. אני לא יודע אם יודעים מה זה סיור מוחות. סיור מוחות, זה שכל אחד זורק איזה משהו, איזה רעיון הכי מטומטם שיש. זורקים, סתם רעיונות. אחרי זה רואים מה אפשר לצאת מזה. תנו למוח להפליג הכי ברעיונות הכי מטופשים, הכי לא סבירים, רק בשביל שאחרי זה תמציאו איזשהו משהו שאפילו לא יכול לקרות. אבל הוא ייתן לכם איזושהי הרגשה של סיפוק ויכולת להיות במצבים שאנשים אחרים לא יכולים להיות. עוד יתרון מבחינתי של הפרעת קשב, זה הומור שחור וציניות. לא לכולם יש את זה, אבל ללא מעט יש את זה, מכיוון שלפעמים הם היו צריכים להיות לשרוד עם זה בכיתה, להיות המצחקן, להיות הזה, אוקיי,
זה הזמן ליהנות מזה. תהיו מצחיקן של הבית, של העבודה, של החברה, וכל מיני דברים. זה מעולה. כמה שיותר הומור וכמה שיותר הומור שחור. עכשיו, אני אומר את כל הדברים האלה, כי אני חושב שזה אפילו עוד יותר חשוב לעשות את זה בסיטואציה הורית. הרבה פעמים הפרעת קשב מופיעה במשפחה, בואו ניקח אחד מהילדים שלנו ונדמיין איתו איך היה נראה שלום, איך הייתה נראית סוף המלחמה, איך היה אפשר להציל את כל הזה, בואו נדמיין איתו שאנחנו ספיידרמן ואנחנו נכנסים, אנחנו ומכיוון שיש לכם את היכולת ללכת רחוק יותר במחשבה, תשתמשו בזה. אנשים יותר נניח אובססיביים או זה היום עם פתאום אנשים הפרעת קשב יכולים to text the extra mile בראש. אני רוצה להראות לכם עוד משהו ואז אני אפתח את זה, כי כל מה שרציתי זה לשמוע מכם אחד המתמודדים ולחזק את זה, לא חשבתי ממש הרצאה. טוב, זה באמת טבלה נוראית. כרגע אנחנו יותר רחוקים מהטראומה, ככל שאנחנו יותר רחוקים מהטראומה, אנחנו, סליחה, יותר קרובים לטראומה, אנחנו צריכים למנוע הצפה. הצפה זה להיות כל הזמן בשיט. עכשיו אנחנו צריכים למנוע התשה, בעיקר התשה שקשורה לחוסר ערך, לחוסר טעם בתוך הסיטואציה הזאת. מה הטעם להמשיך אם אין עתיד? העתיד שהולך להיות שחור. וכאן כל המקומות היצירתיים, דמיוניים ועוררותיים באים לידי ביטוי או לידי טיוב. הקושי כרגע הוא להיות בעוררות נמוכה. זאת אומרת, להיות באנרגיות נמוכות, אין לי כוח, אין לי חשק. מה שבהפרעת קשב אני צריך להיות בתנועה כל הזמן או בעשייה כל הזמן. עוד דבר שנראה אותו כאן, כן. תראו, בכל שלבי הטיפול, ההתמודדות עם טראומה, הדרך להשקיט את המוח כאן היא להיות במחשבה על איך אני בעל ערך, איך אני בעל השפעה. שבצורה יותר פשוטה זה מה אני עושה? מה אני עושה? מה אני עושה? אני נמצא עכשיו בממ"ד עם הילד שלי, הילד שלי בפחד, מה אני עושה? איך אני אעשה משהו כדי ש... אז ההתרכזות בעשייה ובתכנון, הם, גם אם שלא יקרה שום דבר, הם דברים שכדאי לשים לב אליהם. אז אם יש לכם דחף להיות כל הזמן בתנועה, ולעשות כל הזמן, אז תהיו כל הזמן בתנועה ותעשו כל הזמן, תאפשרו את זה ממש עכשיו. כמה שאפשר. כמובן עם התייחסות חומלת ולא מאשימה כלפי זה. אני כן רוצה לפתוח לשאלות. אני רוצה לשמוע מכם מה עזר לך עם הפרעת הקשב. בואו נראה אם יש דברים שאני רוצה להגיד. כן. כן. תראו, כל התכונות שדיברנו עליהן הן תלויות קונטקסט. תלויות באיזה הקשר הן נמצאות. גם, אתם תגידו לי, אני אשאל אתכם, אתם מוכנים לשלם על פחד? תגידו לי לא. ואז אני אקח אתכם לסרט אימה, ותגידו, וואו, איזה כיף, איזה מפחיד. או הילדים עולים על דרכי ותרים, או איזה כיף, איזה מפחיד. אז זה לא נכון שמפחיד זה לא כיף. ולא נכון שהיפראקטיבי זה לא כיף. ולא נכון שמוסחות זה לא כיף. תלוי בקונטקסט. תלוי בסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. והייתי ממש קורא לכם לראות איך המוסחות שלכם בעת הזאת היא כיף. איך ההיפראקטיביות בעת הזאת היא כיף. איך האימפולסיביות בעת הזאת היא כיף. איך היצירתיות והבלבול לעומת שליטה בעת הזאת היא כיף. הייתי קורא לכם כמה שיותר לשחרר שליטה, גם ככה אין לכם שליטה, אין לנו שליטה בכלום, זה לא איזה הפתעה.
אז לשחרר שליטה כמה שיותר. בואו נראה אם יש לי עוד משהו שהייתי רוצה להגיד. כן. תראו, נרמול הוא מפתח לחיים יותר שקטים. אוקיי, אני כרגע לא נרדם, כיוון שהמחשבות שלי רצות בגלל המלחמה, בגלל שיש לי הפרעת קשב. אוקיי, ככה זה אמור להיות. ככה זה אמור להיות, ולא, או איזה טמבל אני, שלזה אנחנו הולכים באופן טבעי. הנכד שלי עם הפרעת קשב מתרוצץ, הורס את כל הבית, ככה זה אמור להיות. ככה זה אמור להיות. בוודאי שאנחנו באירוע טראומטי. עכשיו פה צריך לשים לב לנרמל עבורנו ועבור יקירנו את כל הדברים שהם עושים. זאת אומרת, הילד נכנס עם הפרעת קשב לממד ורץ וזה, זה אומר לו, אומר לו, קודם כל, כל הכבוד שאתה רץ, אתה מוציא אנרגיה, ככה זה אמור להיות. ילד גאון, בסדר? חשוב לא להגיד לו, ויגיד, אמא, אני רוצה בובה, תגיד לו, מה אתה מדבר על בובה עכשיו, צריך להיכנס לממד. לא יופי שאתה חושב על הבובה, בואו הולכים לממד, ילד חכם. נרמול, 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 נרמול. טוב, זה בדברים אחרים. טוב. כן, תראו, אחד מהדברים שהולכים הפרעת קשב זה שימוש בכל מיני דברים כדי לעשות ויסות. במקום, והזמינות זה מה שקובע, במקום הראשון זה אוכל. כולנו משתמשים באוכל כדי לעשות את זה. אני חוזר עצמי מהעבודה, אני מיישר את העוגה, זה לא יצא ישר, אני אשר אותו עוד פעם. אוקיי, לא ממש ישר, אז אני עכשיו אשר את זה סופית. ובעצם אני, מה שאני עושה זה אני אוכל כדי להתווסק, אנחנו עושים את זה גם עם קניות, עם סיגרות, עם אלכוהול, עם גרס, ילדים עושים את זה עם מסכים. אגב, אחד מהדברים שנוח מאוד במסכים, יש לך הפרעת קשב, זה שאתה כל... זה יתרון כשאתה במשחק ומוסך. כי אתה רואה גם את זה וגם את זה וגם את זה וגם את זה ובכל שולט ויכול יותר להצליח במשחק וגם מרגיש הרבה יותר בשליטה. צריך לשים לב שבעת הזאת אנחנו בטח נעשה יותר דברים לביסות, נאכל יותר, נשתמש יותר בדברים. אם זה קורה, קודם כל לסלוח לעצמנו, אבל גם לראות שזה לא הדבר היחיד שקורה. לא הדבר היחיד שבאמצעותו אנחנו מתווסטים. מדברים עם חברים, מדברים עם בני זוג, זה דברים משמעותיים. זהו, אני אפסיק את השיתוף מבחינתי, ואם אני אצליח, ואני כן אשמח לשמוע גם שאלות, גם דרכים שאתם מצאתם, שמצאתם להתווסט בזכות זה שיש הפרעת קשב, ונחשוב יחד איך לעשות את זה למשהו שהוא יותר יומיומי אפשרי. יש ימים שאמרתם, וואלה, איזה מזל שאני כאילו מוסך כזה? אתה ראית בצ'אט, מישהי כתבה, סימן כתבה, הבן שלי אמר שחבל שאין פוקימונים באמת, כי הם היו נלחמים במחבלים. אז אני חושבת שכל הנושא של ה... אתה יודע, היצירתיות הזאת של אנשים עם הפרעת קשב, לדמות את הפוקימונים, איך הם יעזרו לנו, זה בעיניי מדהים. קודם כל זה מדהים. סיוון, קודם כל הייתי אומר לו, איזה ילד גאון, איזה יצירתי אתה, איך חשבת שפוקימונים יכולים להיות באמת, ואז אם היו באמת הם היו עוזרים ונלחמים במחבלים, ומה שהייתי עושה זה הייתי הולך איתם, אבל אם יש לכם הפרעת קשב ותנצלו את זה, תשבו איתם ותדמיינו את זה. תדמיינו את זה ממש בעיניים, ותציירו את זה איתם. היצירתיות עוזרת בהמצאת אלטרנטיבות, ולא להישאר במבוי סתום. המבוי סתום הוא תמיד מחשבתי. אנחנו נשארים במבוי סתום, כי אין לנו יכולת לחשוב מחוץ לקופסה, זה לא מה שקורה בהפרעת קשב. הפרעת קשב חושבת מחוץ לקופסה, ומכאן מביאה יותר תקווה. אני חושב שבכלל, אם הייתי יכול, הייתי שם ליד נניח דובר צהל,
דובר צהל מוסך, כאילו כזה, שהיה מדמיין פתרונות אפשריים, גם אם הם בלתי אפשריים, זה לא רלוונטי, הרי באין שום פתרון, אנחנו אוכלנו אותו בכל מקרה, אבל להיות במיינד, באיזשהו משהו, שהוא יצירתי, זה חבל על הזמן. המוסכות... מישהי פה כותבת... ליאת כותבת, תודה, דיברת על לאפשר למוח להפליג עם המחשבות. מה קורה כשהוא מדמיין את החטופים, ומה קורה להם, לפרטי פרטים, ולא מצליחים להימנע מזה? קודם כל, המוח, ככל שצורכים יותר טלוויזיה ותקשורת, המוח ידמיין את החטופים לפרטי פרטים. אז קודם כל, בבקשה, הגבלת צפייה. אני רוצה לספר לכם שזה למדנו בפניית מגדלי התאומים. כשמגדלי התאומים נפלו, אז עשו, בטלוויזיה האמריקאית, כל הזמן שידרו את המטוסים נכנסים לתוך הבניינים, בלופים שידרו ושידרו ושידרו. עכשיו מישהו ישב בלוס אנג'לס, לא בניו יורק, בלוס אנג'לס, ישב, ראה, 10 שעות, הלך לישון, קם עם פוסט טראומה כאילו היה בניו יורק, כאילו היה במגדל. ואז אנחנו למדנו שחשיפה היא לא טובה, לטעמי בגלל המוסכות והסוגסטביליות של הפרעת קשב, גם אם אתם לא מרוכזים בטלוויזיה, אתם קולטים אותה. וילד עם הפרעת קשב, אתם חושבים שהוא לא שומע את הטלוויזיה? הוא שומע את כל מה שקורה בטלוויזיה. ולכן קודם כל, הגבלת חשיפה. טל כותב שהיצירתיות עוזרת לחשוב על אפשרויות אופטימיות. זה יפה. תכף אני אתייחס לזה, שנייה. עכשיו אני מדבר רק על הפרעת הקשב. אם אני הייתי מדבר במונחים של חרדה, אז הייתי אומר, אוקיי, האם אני מוכן עכשיו לדמיין את החטופים בפרטי פרטים? לא. כי זה עושה לי רע? לא. אז מה אני יכול לעשות? אני אתן לכם את הפתרון של החרדה, בסדר? ואחרי זה אני אתייחס לפתרון של הפרעת הקשב. פתרון של החרדה יגיד, יש לי 90 מחשבות מתוך 100 שאני לא אוהב. אוקיי, נכנסתי למסיבה, יש בה 100 אנשים, 90 אנשים מגילים, אני לא סובל אותם. 10 אנשים חברים שלי. עכשיו, אם אני אעמוד ליד ה-90, אני אסבול במסיבה. אני כבר במסיבה, אני אעמוד ליד החברים. ה-90 לא יצאו. אבל זה שעמדתי ליד החברים, שם לי פוקוס לחברים שלי. אז זה במונחי החרדה, לא לגמרי דוחים את המחשבות האלה, אבל לא מתפקסים עליהם. במונחי הפרעת קשב, זה אני חושב את פרטי פרטים על החטופים, בוא עכשיו אני אחשב ואני אדמיין איך הם נחלצים, ואיך היה טוב להם, ואולי יש חוטף שהוא דווקא נחמד, ואולי יש להם תאים טובים. כאילו הייתי מכניס את כל האפשרויות החיוביות לתוך זה, ונותן למוח להתגלגל איתם. נותן למוח להתגלגל, לא עוצר את הגלגול. זה היופי של הפרעת הקשב, אתה מתגלגל עם משהו. אוקיי, מי שישתחרר אחר כך יקבל מלון 5 כוכבים מי שאל את זה? אני ליאת תכננתי. עכשיו אני רוצה לתכנן כל חדר, איך ייראה, ואיזה נברשות, ואיך תהיה הבריכה, מה הטמפרטורה של המים, מה יגישו, מה אני אוהבת לאכול. כאלה, כאילו לתת לדמיון וליצירתיות להפליג על המציאות. כן, היצירתיות עוזרת לחשוב על אפשרויות אופטימיות, זה מאוד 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 נכון. וכשמנווטים אותה גם לשם, זה עכשיו, אני הייתי מתחיל בלהגיד, אוקיי, יש לי 90 מחשבות רעות, אוקיי, מחשבות, אני לא אעמוד לידם, אני אעמוד ליד המחשבות הטובות, ואיתם אני זורם, מתגלגל הכי שאפשר. אני רואה 6 שעות. על היצירתיות דיברנו? שנייה, לא צופה ולא צורכת חדשות בכלל מלחמה, ידעת לי מנה. כל הכבוד, אז בבקשה להגיד למחשבות, טוב שאתם באות, זה אומר שאתם מספרות לי שאכפת לי, אני לא עומדת לידכן, מצטערת. יש מחשבות שאני עומדת לידם, יש מחשבות שאני לא עומדת לידם, אני לא מוכנה. וגם את הדיבורים שלנו, נכון, בוודאי, אבישה, גם אם לאסוף ילד עם הפרעות קשר למציאות של החטופים.
איזה חמוד. תראה, אבישג בן כמה הוא אבישג? תפתחו מיקרופונים, תדברו עם דוקטור אילן טל. תראו, שמונה, הוא ישמע שיש חטופים, זה לא שהוא לא ישמע. הוא ישמע, הוא כבר יודע, אין לך מה לחשוף אותו. מה שאפשר לעשות עם שמונה, זה לשאול אותו מה הוא מבין, מה זה חטופים? מה זה, ומה יקרה? הוא כבר, בכל מקרה, זה, ומה שחשוב בילדים בגיל הזה, זה קוטב הביטחון הוא ההורה, ולא הצבא. אז הם למשל יגיד, זה חטופים, הם נמצאים בעזה וזה, אוקיי, אתה יודע שכל המדינה, גם אני, אנחנו עושים הכל כדי שהם יחזרו, וכמה שיותר מהר, ואנחנו מחכים שהם יחזרו, שכל זה נכון כמובן, לא מבטיחים דבר שלא, אבל ילד בן שמונה יודע, ילד בן שמונה יודע, ואין אין, אין, אין טעם להימנע מלנסות לחשוף אותו. תשאלי אותו מה הוא שמע בכיתה, יש לי שתי בנות שמונה, חזרו מהבית ספר, שרו לי משהו באוטו על החטופים. כמובן קיבלתי רעד, מה הם יודעות ומה הם זה ומה להסביר, והם דקלמו לי את כל ה... ולא הפרעתי להם. יש חטופים, אבל הצבא ינצח ויצית לחטופים. לא הפרעתי, נתתי להם לדבר את זה, אם זה מה שהן מרגישות וחושבות, מצוין. לא פתח לזה, בוודאי שאני ממליץ לדבר, בוודאי, בוודאי, בוודאי. אבל ככה, איך מדברים בן שמונה? את אומרת לו, מה דיברתם בכיתה על מה שקורה, עם האלה, עם מה שקורה? לא אמרתי את המילה חטופים. אני אומר שאלה מטושטשת, והילד משלים. ואז הוא יגיד, כן, דיברנו שהיו חטופים, או החטופים, מה זאת אומרת? כאילו, את לא יודעת. לשמוע ממנו מה הוא חושב, כי גם אם הוא אומר חטופים, הוא לא בטוח מבין את המשמעות של זה. רגע, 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 דבר, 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 דבר. אשתף שהייתי חוקרת ילדים 10 שנים, הייתי בסדר, מלחמה מוטטה אותה, נשמה, סימן שהבן אדם נורמטיבי, ולא רובוט. צודקת, וככה זה אמור להיות. באמת, לא, באמת. באמת, זה סיטואציה לא נורמלית. ילד מי שכותבת, אוי, האמת שלא פתחתי לשיחה, אתה ממליץ כן לדבר. בוודאי, כן, כמו שהסברתי מקודם, זה מה שנתתי דוגמה איך לדבר איתו. לתת שאלות מאוד. ילד בן שבע. אני רואה. ילד בן שבע. לא מסכים לישון בבית עם הוריו. ישן בממד של סבתו. לפני היצירתיות, הדבר המשמעותי הוא, הוא גר עדיין באזור של זה? איפה, אם הוא גר באזור עדיין שיש אזעקות? אתי, אם את פה, אז תפתחי מיקרופונים. כן, אני פה, ערב טוב. הם גרים בחולון, והוא עדיין מבועל מהאזעקות, העובדה שהמלחמה עדיין לא הסתיימה. למרות שיש הפסקת אש, זה לא מרגיע אותו. הוא חזר לבית ספר? כן, זה כן. אוקיי. קודם כל לנרמל לו את זה. אתה רוצה בממד כי אתה רצית להיות בטוח. אתה צודק, היו אזעקות. אבל יחד עם זאת, להגיד, אנחנו רואים שהאזעקות כבר... סליחה, ככל שמנרמלים לו את זה ולא נותנים לו הרגשה שהוא לא בסדר, הוא צפוי ברגע שהוא שומע שילדים אחרים וחוזרים לשגרה, לעשות את זה לבד. אם הוא נתקע ולא מסכים, אתם צריכים לדבר עם איש טיפול שהמטרה היא לעשות איתו איזשהו דיבור על מה מפחיד אותו, ולעזור לו להרגיש ביטחון דרך ההורה או דרך המבוגר האחראי. אם נראה שהוא נתקע, קודם כל לברר מה מפחיד אותו. עכשיו זה לא, אתם חושבים שזה נורא ברור, שיפול טיל, לא בטוח. שהוא ימות, אוקיי, יפול טיל, אז מה יקרה? אז חלק מפחדים מהרעש, חלק מפחדים מתוצאה מדומיינת או אמיתית,
לחלק עולה סיטואציה שהם ראו בטלוויזיה, או סיפור שסיפר חבר, אז קודם כל צריך לטרגט את זה. ואחרי זה, לראות מה ייתן לו ביטחון, למשל, למה בבית שלכם אין ממד? אם בבית יש ממד, אז אולי כדאי להגיד לו, בוא נעבור לממד בבית, או אם יש אזור שבו יותר בטוח בבית, בוא נעבור לאזור יותר בטוח בבית, גם אם נניח הממד שלכם זה חדר מדרגות, ויסכים לישון ליד החדר המדרגות, או למדוד את הזמן, כמה זמן זה מהחדר לחדר, כאילו משהו שיאפשר לו להרגיש יותר ביטחון. לא להכריח אותו, לעשות איזה מסע ומתן יחד איתו, ולראות מה אפשר. ילד בן 7 זה מורכב למסע ומתן, תלוי כמה הוא בוגר. זה מורכב, ונראה לי שיש כבר, יש איזשהו בסיס לחרדות קודמות. זה יושב על משהו חרדתי. אז הייתי הולך לייעוץ מקצועי, לא הייתי, כמה שיותר מוקדם כדי שלא ייתקע לכם. אוקיי, תודה. בבקשה. רק מה שחשוב זה לא להאשים אותו, לא להאשים אותו. להגיד לו, אתה רוצה להרגיש בטוח, אתה ילד גאון. האם יש אפשרות שתרגיש בטוח גם בבית? אתה גאון שאתה רוצה להרגיש בטוח, ילד חכם. גידלנו ילד חכם ששומר על עצמו, כל הכבוד. בוא נראה אם אפשר לשמור על עצמך גם בבית. אפשר גם להציע אולי מה עוד יכול לעזור לו לשמור על עצמו? אולי ננסה ביחד איתו לייצר סביבה בטוחה? אולי אם אין לנו ממד בבית, אבל חדר המדרגות שלנו מאוד מאוד מאובטח, אולי אם נשים כל מיני חפצים בחדר, אולי יהיה לו יותר קל? אני גם, אילן, ברשותך, אני אגיד גם שאחד הטיפים שעוזרים מאוד זה ש... ואני הולכת להגיד לכם משהו שהוא נשמע כזה הזוי, אבל הרבה מאוד ילדים, שאם הם ישנו בתוך שק שינה, שק שינה, ממש לשים שק שינה על המיטה אפילו, ממש כדי שזה יעטוף אותם, יש גם את הסמיכות הכבדות, יש את זה, סמיכות כבדות, יש גם בהולנדיה הם מוכרים, או בכל מיני חנויות של מוצרים של ריפוי בעיסוק, אז אני חושבת שאם אנחנו ניתן את זה, הקוביד הזה הוא מגן, הוא שומר. ועוד דבר שאני הייתי עושה, הייתי מתחילה ממש עם קצת מיינדפולנס לפני השינה, איזושהי מוזיקה הרגעתית, אולי שינה לידו עם מזרן על יד כדי שהוא לא יהיה לבד. אני חושבת שאלה הדברים שיכולים מאוד מאוד לעזור. אני אסביר משהו לגבי מה שאיריס אמרה. מה שמרגיע בסופו של דבר ילד, זה שהוא ירגיש תחושה של השפעה על הסיטואציה. אז כל אחד מהם, בוא נחשוב ביחד, בוא נראה, בוא נבדוק יחד את החדר המדרגות ונראה אם הוא בטוח, בוא תשכנע את אמא ואמא תישן לידך, זה לא רק שאתה נציע לישון לידו, בוא תגיד לי ואני, שהוא מרגיש שהוא בעל השפעה, כי הרי כל התחושה היא דרך שליטה אמור לזה משהו גדול, בוא נראה איפה יש לי שליטה, יש לי שליטה באזור הקטן שלי מול אמא שלי ומול הבית שלי, שזה בסופו של דבר, זה אחד מהדברים הכי משמעותיים. כן, אפשר שאלה נוספת, ליאת. תודה, ברשותכם, אני פשוט אפתח את המיקרופון, אז קודם כל ממש תודה. אני, כמו שאחרות ואחרים ציינו פה, גם חשה שהסיטואציה הזאת יוצאה אותי מכל איזון שאי פעם הגעתי אליו, וכאילו הרבה מהעבודה בשנים האחרונות על ההפרעה קצת הלכה לאיבוד, אבל כן, אם אני שמה במרכאות חזרה לשגרה המבחילה הזאת, זה כן, אני כן מצליחה למצוא יותר אסטרטגיות שלי לחזור יותר לתפקד, ומצד שני, אני כן מרגישה שהיכולות להתמודד עם סליחה? כן, היכולות להתמודד עם הצפות ועם אנשים אחרים בעבודה ובמשרד הן הרבה הרבה יותר קשות עד בלתי אפשריות, והייתי שמחה לשמוע אם יש פה איזה שהן עצות להתמודדות. כמובן, חוץ מלדבר ולהסביר, עדיין הם בסופו של דבר גם אנשים שעומדים בצד השני, וזה לא נעים שהם יספגו את
אני אגיד מה אני חושב, ואיריס תגיד מה היא חושבת. אני חושב שבעת הזאת, אל לנו לצפות מעצמנו את הציפיות הרגילות מימים רגילים. צריך להוריד אותן ב-50%. זה לא אנושי להיות מסוגלים לתפקד מול הפרעת הקשב או מול אימפולסיביות באותו הרמה, כמו שלשום, גם אם זה אומר שחלק מהזמנים עובדים מהבית, גם אם זה אומר שבחלק מהזמן מורידים את האינטראקציות, אי אפשר. זה בלתי אפשרי. זה באמת סיטואציה מאוד קשה. אז יש אפשרות ראשונה, זה להגיד, אני לא יכולה להוריד את העומס, ואני מרשה לעצמי להתפרץ. ואני אומרת לאנשים אחרי זה, אני בא ומבקשת סליחה. זה הזמן, זה מה ש... כי האויב הכי גדול זה להתפרץ ואחרי זה להרגיש אשמה. זה האויב הכי גדול. אין אויב גדול מאשמה בזמני טראומה. אז צריך לראות איך מאפשרים לעצמנו את זה בצורה שמכבדת את היכולות שלנו, שמכבדת את זה שאנחנו לא רוצים לפגוע, אבל גם שמה את המציאות שלנו על השולחן. זו דעתי. אני אשתמש במילה שקוראים לה חמלה. ואני חושבת שאם נגלה חמלה כלפי עצמנו, יהיה לנו יותר קל. אני גם חושבת, וזה משהו שגם אני אומרת בימים רגילים, אם אנחנו באים למקום העבודה ומסבירים את זה שיש לנו הפרעת קשב, ומדברים על הקושי שלנו, ומסבירים שהפרעת קשב בזמנים קשים כל כך היא נמצאת בקיצון, אז לאנשים יהיה יותר קל לקבל אותנו ולהבין אותנו, ולא לצפות ל-100% שלנו. ואני חושבת שזאת הדרך. תקיפות היא תמיד טובה, אבל בעיקר חמלה, כי כשאדם מוכן לחמול על עצמו, הוא פנוי להיות מה שנקרא, מבין את עצמו, עוזר לעצמו, וזה משהו שהוא חשוב, כי באמת אנחנו מגיעים ממקום מאוד מאוד רגשי היום, הכל מאוד מאוד רגשי, הכל מאוד מאוד מוצף, הכל מאוד בקיצון, הכל או שחור מאוד מאוד מאוד, או לבן מאוד מאוד, שזה גם משהו שאנחנו רואים מהפרעת קשב בדרך כלל, שבו כמה זה עכשיו, זה קשה ולא פשוט. אני ממש ממליצה בחום אבל, ואני מחזקת, אילן, אני מחזקת את מה שאתה אמרת לגבי הספורט. אני כתבתי איזשהו פוסט בטור שלי של יום שישי על כמה חשוב לעשות ספורט בתקופה הזאת. כי אתה יודע, המחקרים מדברים על זה שהליכה של 40 דקות כל יום היא עוזרת מאוד. אז כן, כן, חמלה, לא רחמים. וכולם אמרו לי, מה, אבל אי אפשר, זה מפחדים וזה, אז תלכו במקום, אז במקום דרוך עם מוזיקה מול זה או לרקוד, אבל לעשות דברים שמוציאים מאיתנו את היכולות האלה, יהיה לנו קל יותר אחר כך להתמודד עם המציאות היומיומית, כי הפרעת קשב באמת גורמת לאנשים להיות בקצוות. אני מסכים, אני רק הייתי אומר ש-40 דקות ביום זה הישג גדול, הייתי מתחיל בלאט לאט. גם 10, אתה יודע מה, יאללה, התפשרתי, גם 10 דקות. גם סיבוב אחד מסביב לשולחן בסלון, זה סיבוב שלם יותר מלשבת. תודה לשניכם. יאללה. בשמחה. אני אמליץ לאמץ כלב או כלבה, וזה יוציא אתכם לפעמיים ביום לפחות לסיבוב בחוץ, בלי ברירה. וזה מאוד עוזר, אגב, בלי שום קשר, זה אחד הדברים שלנו ממליצה בפורום, החמלה שהם נותנים לנו, לא משנה מה אנחנו עושים, אז הם תמיד שם בשבילנו. נכון. צודקת. נכון, נכון. אוקיי, אני רואה שאנחנו סיימנו, אז קודם כל, אילן, תודה רבה רבה רבה. תודה רבה. כמו תמיד, לעונג לשוחח איתך. אני רוצה להזמין את מי שנשאר למפגש עם גלית יצפן בשבוע הבא. גלית היא גלית, והיא תספר קצת על הפרעת הקשב המשפחתית, וכל מיני, אתם יודעים, הרעיונות הטובים שלה, ואנחנו מאוד אוהבים לארח אותה. היא תדבר על איך למצוא פוקוס בזמנים כאלו של כאוס,
אני רוצה לומר שבעקבות המפגש שהיה לי בשבוע שעבר עם קבוצה מאוד קטנה בזום, כאילו 20 אנשים שהיה והיה מחמם את הלב, קיבלתי החלטה שכהתנהגות אני בסוף כל חודש אני אעשה מפגש של שאלות ותשובות, וביחד אנחנו ננסה לפתור את הקשיים. אני לא יודעת אם נעשה את זה כל השנה, כי יש לנו כל כך הרבה מה לתת לכם, אבל בטח בתקופה הכל כך כאוטית הזאת. ואני רוצה גם להגיד לכם שאלף, אנחנו פתחנו קבוצת וואטסאפ לקהילה של העמותה. אתם יודעים שאנחנו כבר מונים 59,000 עוקבים, אז פתחנו קבוצת וואטסאפ שהדר תכף תשים לכם פה את הלינק, וכל יום אנחנו שולחים לכם טיפ חיובי, מאיר. ואני חושבת שלקבל איזה ככה טיפ כזה יומי של משהו שהוא מאיר לנו את היום, עושה ממש טוב. ובנוסף גם פתחנו קהילה למורים ומורות של, המורים והמורות של קווים ומחשבות, והקהילה הזאת גם מתפקדת ונותנת הרבה מאוד טיפים, וממש ממש בקרוב, רק לקבוצה הזאת אני אומרת, אנחנו הולכים לפתוח את הקהילה של קווים ומחשבות, כדי שיהיה לכם את המקום, את הבית הזה, לבוא ולשאול את כל השאלות. אז תודה רבה אילן. תודה רבה אתי. ואני מקווה שיהיה לנו לילה שקט, ושיהיו לנו עוד בשורות טובות, ושישמרו על החיילים שלנו באמת, באמת, באמת ובתמים. ושיהיה לנו באמת כוח, הרבה כוח. אז תודה רבה ולילה טוב. תודה לך הדר היקרה, שלמרות כל העייפות של היום, את נשארת איתנו באהבה כל כך גדולה, וממש בקרוב ההרצאה הזאת תהיה ביוטיוב של העמותה. תודה ולילה טוב.